היי, כאן שירלי יוסף, משיר לטבע, ואני כאן היום כדי לדבר על איך לשטוף את הפירות שלנו. השבוע עלתה סוגיה לתקשורת שבה אמא וביתה קיבלו הרעלה בזכות זה שהם אכלו ישר ענבים מהעץ בגלל הריסוס, ולכן אני כאן היום כדי לספר לכם מה השיטה הטובה ביותר על פי מחקרים שהכי בריאה לנו. אז השיטה הטובה ביותר היא להשתמש בחומץ תפוחים. חומץ תפוחים אפשר היום לקנות בכל סופר, מכולת, איפה שאתם רוצים, אורגני. שימו פקק או שניים מהחומץ תפוחים, לדוגמה על ענבים, שימו על זה מים, חצי שעה, 20 דקות, תשרו את זה במים, תשטפו את זה טוב. גם אם נשאר שאריות מהחומץ תפוחים על הפירות, נזק זה לא יעשה, זה רק טוב. זה חומר מאוד בריא, זה פשוט תפוחים שהוחמצו כי הם נשארו בתוך המים. זאת רפואת סבתא נפלאה לצרבת ולעוד הרבה מאוד דברים, אז תהנו, ושרק מזונותיכם יהיו תרופותיכם, והמון בריאות. הייתי שירלי יוסף, משיר לטבע. אפשר לאתר את הטיפים שלי גם בפייסבוק וגם ביוטיוב וגם באתר שלי, שיר לטבע. יום מהמם.